ישראל במלחמה היום ה-136. התיעוד של משפחת ביבס, דובר צהל חשף סרטון של שירי, אריאל וכפיר בחאן יונס שצולם לפי הערכות בשבעה באוקטובר. מצבם של השלושה כיום אינו ברור, ולמשפחת ביבס אמרו בתגובה, חמאס הוא האחראי הבלעדי לשלומם. התקיפה האווירית בצידון בלבנון, מדווחים על פיצוץ ענק בשני מפעלים לייצור גנרטורים וברזל. מוקדם יותר היום הופל כתבם של חיזבאללה ליד הכינרת, וצהל תקף בתגובה יעדי טרור של הארגון בדרום לבנון. הקטרים נגד נתניהו, אחרי שראש הממשלה הצהיר כי קטר צריכה להפעיל לחץ על חמאס, תקף דובר משרד החוץ הקטרי ואמר, זהו ניסיון חדש שלו לנקוט סחבת ולהאריך את משך הלחימה, מסיבות שידועות לכולם. שלום לכם, חזרנו אליכם עם תא הכתבים ביום ה-138 של המלחמה, ה-136 סליחה של המלחמה. אנחנו מתחילים עם העדכונים וההתפתחויות הביטחוניות האחרונות. אומרים שלום לאמיר בר שלום, הפרשן לענייני צבא וביטחון של גלי צהל, שלום לך. שלום קרני, שלום סגב, ערב טוב. בוא נתחיל, טוב שאתה אומר קרני וסגב, זה לא מבלבל אף אחד. בוא נתחיל עם הסרטון החדש, כן, בוא נתחיל עם הסרטון החדש של בני משפחת ביבס, שצהל מן הסתם צריך לומר, הוא זה שהצליח לאתר אותו, נכון? כן, אנחנו, תסתכלו על הסרטון הזה, רואים שם זה מצלמות אבטחה שהורדו בחאן יונס, וכנראה שמי שהיה שם לא הספיק למחוק את החומרים, זה שילוב של כמה חומרים, כמה מצלמות אבטחה. הערכה היא שזה השבעה באוקטובר, כי רואים שם עדיין, רואים עדיין את אותם שהם לבושים את אותם בגדים, בשלב מסוים הם נעטפים באיזושהי סמיכה גדולה כדי אולי להסתיר אותם מגורמים, מכל מיני אמצעים שחיל האוויר מחשש לאתר את לאתר אותם. בכל מקרה, הערכה היא שזה ממש תחילת הלחימה. גם רואים בסרטון שאין כמעט הפצצות מסביב, כך שאנחנו יכולים להבין שאלה הם סרטים, לצערנו הרב אני אומר, אלה הם סרטים לא עדכנים. אגב, מי שחטף אותם, את משפחת ביבס, איזשהו פלג שבחאן יונס, כתיב אל מוג'הידין, זה איזשהו פלג שבסופו של דבר כן משתייך לחמאס, מבוסס על איזשהו, על איזושהי חמולה מקומית, ואני חושב, אני אומר את הדברים האלה. אני מקווה, אמיר, שזה לא אותן חמולות שמתכננים לתת להן שליטה באזורים ברצועה. לא, אבל מה שאנחנו, מה שאני מדגיש את העניין החמולתי, והעניין שלא חלק, או בוא נגיד כך, הם חלק עצמאי בתוך חמאס, יכול להיות שזה גם הקושי היה לקבל מהם איזשהו סימן חיים לאורך הדרך. טוב, אני רוצה שנעבור לחזית הצפונית. דובר צהל לוקח אחריות הערב על המתקפה די מרשימה באזור צידון. מה אנחנו יודעים להגיד על האירוע הזה? אז בואו נלך קודם כל לסיבה שישראל לוקח את האחריות, אחר כך נלך למאוטקף. אז זה מתחיל, האירוע למעשה מתחיל בשעות הבוקר, כאשר מוצאים מלט של חיזבאללה באזור, באזור הכינרת, הרחוק מאוד, עמוק מאוד, כלומר, מבחינת ישראל בשפה ובסימטריה, שהיא מנהלת מול חיזבאללה, אנחנו מדברים פה על תקיפה שהיא תקיפה עמוקה, ולכן ישראל עונה באותה מטבע, תקיפה באזור צידון, אלה מחסני נשק. מי שאומר מפעלי גנרטורים וכאלה דברים, שוב, זו הסוואה למפעלי נשק. אני מעריך, אני אומר את הדברים על סמך הערכה, לא על סמך ידיעה, שמדובר כנראה גם במחסני מלטים, כמו שאמרתי, הקפדה על הסימטריה, הם חיזבאללה, החדיר מלט לעומק, ישראל תוקפת מלטים. אפשר גם לראות בסרטונים, ויצא לי לראות כמה וכמה, רואים ממש את הפיצוץ הראשוני של הפגיעה, ואחר כך פיצוצי משנה, כלומר, אין ספק שיש שם חומרי נפץ. מבחינת ישראל, אני הייתי אומר כך, זה לא רק שאנחנו תוקפים עמוק, אלא אנחנו גם תוקפים הרבה יותר, הייתי אומר, חזק ועוצמתי, מתוך איזשהו רצון להעביר מסר לנסראללה, מסר לחיזבאללה, שישראל לא תקבל את עכשיו הגמשת התנאים. עכשיו מעניין לראות יהיה איך תראה התגובה של חיזבאללה. אגב, זה הפעם הראשונה שישראל תוקפת ככה בעומק לבנון, משהו כמו 60 קילומטר מהגבול? לא, צידון כבר היה, אם אני לא טועה. היו באזור, היה בצור חיסול וצידון, אני מזכיר את החיסול שישראל מעולם לא לקחה אחריות של סלאח ארורי בלב הדחיה בבירות. אני חושב ש... תראו, ישראל לא מרבה להודות על תקיפות
מצפון לליטני. כשהיא עושה את זה, יש כאן רצון להעביר מסר לצד השני, אבל אין ספק, זה מדובר פה בתקיפה חריגה, גם בהיקף, גם במיקום המטרה במרחק שלה, וגם באיכות המטרה. אמיר, בוא נעבור לענייני הר הבית. אמרנו קודם שאולי צריך לקחת יותר, קצת יותר מלח את ההתראות של מערכת הביטחון בעניין הזה, כי זו אותה מערכת ביטחון שלא נתנה את ההתראות הנכונות לגבי עזה וכדומה. כן, נכון. זאת אומרת, מערכת הביטחון טעתה, והשר בן גביר צדק לכל אורך הדרך עוד מתקופתו כנער גבעות. זאת אומרת, הנה, תלוי כמה אחורה אנחנו הולכים לראות עד כמה בן גביר צודק. אני חושב שבעניין הזה, מערכת הביטחון ולעולם יעשה ניהול סיכונים בהר הבית. למעט, אני חושב, 2021 בשומר חומות, שאז אגב זה נפל על משהו אחר לגמרי. זה נפל על, היה מתח גדול מאוד, אבל אירוע, גם שייח ג'ראח וגם אותן גדרות, מחסומים על המדרגות של שער השכם היה. בדיוק, שייח ג'ראח והגדרות בשער השכם הם אלה שהקרינו בסופו של דבר על הר הבית. תראו, אני חושב שלהגיד מערכת הביטחון טעתה ולכן לא מקשיבים לה, אני חושב שזה קצת יומרני. יכול להיות שאני קונפורמיסט בעניין הזה של להאמין למערכת הביטחון, אבל אני מעדיף כאלה שנחוו ברותחין ונזרים בצוננים, מאלה שיש להם עבר, בואו נגיד כך, עבר ביטחוני ולאו דווקא בצד הנכון של המתרס. אני אומר את הדברים האלה בצורה מאוד, מאוד, הייתי אומר, אני נוקט בלשון חמורה וזהירה, כי אני חושב שבסופו של דבר ישראל נכנסת לרמדאן הזה אחרת. זה לא רמדאן רגיל, אנחנו לא נכנסנו לרמדאן בתקופה כל כך מתוחה, כאשר אנחנו מתוחים פיזית בשלוש זירות, עזה, לבנון ויהודה ושומרון, ומתוחים עוד יותר מבחינה מודיעינית לזירות רחוקות יותר. אני חושב שבעניין הזה טוב לקחת אמצעי זהירות, שממצעי זהירות הייתי אומר הרבה יותר מרחיקי לכת, ואגב, זה אולי ישמע כאילו אני תומך בעמדה של בן גביר, שאמצעי זהירות זה לא להכניס, אני חושב שהפוך. אני חושב שבעניין הזה ישראל מחפשת כמה שיותר שסתומים לשחרר לחץ שנמצא גם ביהודה ושומרון, גם בקרב ערביי ישראל, ובשבא, כאשר הם ממליצים כן להכניס את ערביי ישראל, וכן לצורך העניין גם לחשוב על הכנסה כזו או אחרת של פלסטינים מיהודה ושומרון, אני חושב ש יש כאן ניהול סיכונים שהוא ניהול סיכונים יחסית, אני חושב שהוא מחושב ושקול, הרבה יותר לדעתי מהאינטרסים של השר בן גביר בעניין הזה. אמיר בר שלום, הפרשן לענייני צבא וביטחון של גלי צהל, תודה על הדברים האלה, בשורות טובות. תודה יובל. ועכשיו אנחנו רוצים לעבור שוב אל רותם גולן, שנמצאת במטה המשפחות החטופים בתל אביב. שלום רותם שוב. כן, אז שלום לכם באולפן. אני חושבת שבימים האחרונים המשפחות מרגישות איזושהי, אם אני אוכל לדבר בשמן ולהעביר את המסרים שאני שומעת מהן, איזושהי סטגנציה, איזשהו קיבעון, משהו שפשוט לא קורה כלום מבחינתן. אני לא שומעות בשורות לכאן ולכאן, מרגישות שהכל כפוא, אין בשורות בגזרת המסע ומתן, וזה מדאיג מאוד. 136 ימים לתוך המלחמה הזאת, ימים שעולים על מספר החטופים והחטופות 134. כולנו שמענו היום, ראינו את הסרטון של משפחת ביבס, של, אפשר לקרוא לזה, מה שהצלחנו לראות מהסרטון הזה, של שירי, אריאל וכפיר, מהשבעה באוקטובר, סרטון שצהל מצליח למצוא ממצלמות ממרחב חנוליס, מצלמות מהרחוב, שבו נראית שירי עם ילדיה, מחזיקה אותה ממש ביום החטיפה, עם חוטפיה, עם שוביה. משפחת ביבס מגיבה לסרטון הזה, והיא אומרת, הסרטונים האלה קוראים את ליבנו, לראות את שירי, ירדן, אריאל וכפיר, שנחטפו מביתם בנירוז, בתופת הזו, זה בלתי נסבל ולא אנושי. אנחנו קוראים קריאה נואשת לכל מקבלי ההחלטות בארץ ובעולם. הם אומרים, כל מי שנוגע במסע ומתן, תחזירו אותם הביתה עכשיו, תבהירו לחמאס שחטיפת ילדים זה מחוץ למשחק, תשימו את הילדים האלה כתנאי ראשון בכל עסקה. אנחנו נזכיר, אלו הילדים היחידים למעשה שנשארו חטופים עדיין בעזה. הילדים האחרים חזרו במסגרת עסקת הפעימות הקודמת, וכפיר ואריאל עדיין נשארים שם, כשדובר צהל היום אומר,
חשש ודאגה לגורלה, מילים חריפות מאוד שאנחנו שומעים ממנו. גם ראש הממשלה נתניהו מגיב אחרי פרסום הסרטון הזה, אומר הסרטון שבו אנחנו רואים את משפחת ביבס בעזה צובטת את הלב, הוא מזכיר לנו עם מי יש לנו עסק, עם חוטפי תינוקות אכזרים, אנחנו נבוא איתם חשבון. גם מדבר מספר מילים באנגלית לעולם, הוא אומר שהם ישלמו על זה ושהם יביאו את החוטפים של התינוקות והאימהות לדין. אז אנחנו כולנו כמובן מתפללים ומחכים ומצפים לבשורות טובות גם בגזרת משפחת ביבס וגם בגזרת כל החטופים האחרים. נזכיר, ככל שידוע לנו לפי הערכות, 31 חטופים וחטופות אינם בחיים. לגבי השאר 105 אנחנו מקווים בהחלט שהם עדיין בחיים. 103 כבר. 31. סליחה חברים. כן. הימים כבר, כן, כבר בכמות הבלתי נתפסת הזו. אבל 31 אנחנו כבר יודעים שהם אינם בחיים. כל השאר אנחנו מקווים שהם עדיין בחיים. אמן. רותם גולן, תודה על הדברים האלה. שיהיו שם בשורות טובות וחיבוק למשפחות במטה. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על העניינים הפוליטיים שעל סדר היום, לסכם את היום כאן בכנסת. איתך, חברת הכנסת מירב בן ארי, יושבת ראש סיעת יש עתיד, מרכזת האופוזיציה, שלום. שלום, אלה נרב טוב. נתחיל מהסוף, מהאירוע שאיך שהפך לאירוע המרכזי בכנסת, כאילו זה הדבר הכי חשוב בעולם. לא הדבר חשוב בכלל, אגב. אני שמח שאישרנו את הקו הזה. דברים הרבה יותר חשובים. מרוצה, אבל בכל זאת צריכים לדבר על מה שהיה כאן, מרוצה מהתוצאה של אי-הדחת עופר כסיף. תראו, אני מלכתחילה חשבתי, אגב לא מהיום, גם אני מזכירה לכם שאני פניתי ליועמ"שית לפתוח נגדו בחקירה אחרי שהוא הרביץ לשוטר, שעופר כסיף לא צריך להיות בכנסת, אוקיי? אבל יש דרך להדיח. זו בוועדת הבחירות, או לצורך העניין באמת לעלות בסעיפי החוק, שזה תמיכה במאבק מזוין. חתימה על עצומה, כמה שהיא מגעילה אותי, שעת נפש דוחה ככל שתהיה, וזה דוחה בעיניי, בסוף זה לא תמיכה במאבק מזוין. ולכן, כשחתמתי, אגב, חתמתי ובאמת אני בעדו, ואז הגעתי לוועדה ובמשך יומיים רק הקשבתי. מי שעקב רק הקשבתי. הקשבתי ליועמ"שית של הכנסת. ליועמ"שית המשפטית של כנסת ישראל, שגית אפיק. וחזרת בך. הקשבתי ליועמ"שית של הממשלה. הקשבתי, עשיתי איתי הרבה, באמת, עם עצמי הרבה מחשבות. וכן, והיום החלטתי שלא לתמוך. כי בסוף אני לא יכולה חצי שנה להסתובב עם דגל, לדבר כל הזמן על כמה בית המשפט העליון הוא בסוף אובייקטיבי, ואז בסוף לא לעשות את העבודה שלי ולזרוק את זה, שברור לכם שבית המשפט העליון היה פוסל את זה. ואז מה היו עושים? עוד פעם, שמאלני, תומך טרור, כל הדברים ששמעים. כלומר, לקחתם את זה בחשבון, את ההשפעה שיכולה להיות על החלטה כזאת על ידי מערכת המשפט העליון. אז אולי בהתחלה, אבל קפצתם מהר, כי עכשיו את יודעת, עשויים להסתכל על זה, את אמרת שזה מנומק, והיית בוועדה והקשבת, וזה ראוי להערכה, אבל בכל זאת, זה יכול להיראות מהצד, כמו זיגזוג, גוסטק, או שפעמים. ממש לא. אוי ואבוי. אוי, אתה יודע, בסוף, יובל, ועדת הכנסת היא מעין טריבונל שיפוטי. באירוע כזה דרמטי של הדחה של חק מקיין, שצריך לומר גם נבחר בפריימריז, בחרו בספציפית, אוקיי? אני הגעתי, בניגוד לאחרים שכבר היו שטופי דעה, הגעתי בצורה של לשמוע, להקשיב, והקשבנו. הנה אני אומר לכם, הקשבתי בצורה מאוד מאוד גלויה. לא שוכנעתי שיש בחתימה על העצומה תמיכה במאבק מזוין. תבינו, אני חושבת שזה דבר דוחה בעיניי. אמרתי, אני מספיק גרועה. אני מזכירה לכם, הבן אדם קרא לי תרנגולת. הבן אדם יש לי איתו חשבון אישי. אני לא חושבת שהוא צריך להיות בכנסת. אבל אם אני רוצה לשמור על כבוד הכנסת, ואם אני אדם ששומר חוק, אז סליחה שאני בועטת או שוחה בתוך נער פופוליזם גועש ושוצף. גם בשחייה צריך עמוד שדרה רחב. טוב, בוא נשמע רגע את דבריו של חבר הכנסת עופר כסיף, דקות אחדות לפני ההצבעה. הנה. יש שיאמרו שגם אם הייתה אמת בפנייתה של דרום אפריקה, לא ראוי היה לי לתמוך בה. אינני מסכים. מעבר לחשיבותה של אמירת אמת, הרי שלא היא מהווה בעיה, אלא המציאות המכוערת עליה היא מצביעה, ושאותה בעלי עניין מבקשים להסתיר, בין השאר באמצעות השתקת חושפיה. את המציאות המכוערת צריך לתקן, אבל לשם כך צריך קודם לחשוף אותה. מכאן שהאמת לעולם אינה מנוגדת לאינטרס של המדינה והעם, או לטובתם, ההפך הוא הנכון. הכרת המציאות ושינויה לטובה, או לפחות ויכוח על טיבה, הוא אינטרס והזכות של אזרחי המדינה כעיקרון מרכזי במשטר הדמוקרטי. הסתרת המציאות, קשה ככל שתהיה,
היא זו שמנוגדת לטובת המדינה והעם, שכן היא חותרת תחת שקיפות הממשל ופוגמת ביכולת להכיר את כשליו ולבקרו. כן, אז שמענו את דבריו של כסיף. אני רוצה לשאול אותך, לפני שנעבור אולי לנושאים אחרים, למה כן, בעצם... כן, נראה לי כבר תחנו את העניין הזה ש... למה רוב מוחלט של חברי יש עתיד נמנע נהדר מההצבעה הזאת? זאת אומרת, אם קיבלתם החלטה מושכלת, מודעת, תבואו, תצביעו בעד, תבואו, תצביעו נגד. לא צריכה לקחת חלק בכל הקרקס המיותר, המגוחך הזה, שבא בעצם להסיט את דעת הקהל. אירוע כל כך חריג. לא אירוע, אני לא צריכה... תקשיב, אני לא מדובשו, לא מדובשו ולא מעוקצו. אני לא לוקחת חלק אחד בקרקס הזה. תבינו לי, ישבתי בלשכה וראיתי את זה, תסלחו לי, טיפה מגעיל גם יש לומר. ושתיים, כמו שאמרתי לך, אנחנו לא חושבים שהוא צריך להיות בכנסת. גם לפיד אמר את זה. אבל זו לא הדרך. אם יש באנשים טיפה common sense, זה מה שצריך לעשות. אבל למשל, אני בתוך גל פופוליזם השביעי לאוקטובר, ששטף את המשכן, בואו, אתם יודעים איזה הצעת חוק מביא סתם צבי סוכות ביום רביעי? שמי שיש לו שני כלי נשק, זה נחשב בסחר? בואו, נו, אני חיה פה בתוך הרמה של שרלול. בואי תקשיבי משפט אחד. בן ברית פוליטי שלכם, עד לא מזמן, אביגדור ליברמן. כן. אני רוצה להגיד לכם שאביגדור ליברמן, הוא לא איתי כבר מהשביל לאוקטובר באופוזיציה, כן? הוא לא בא לראשי האופוזיציה הפורר. אז כאילו, סבבה. מעניין מה שאת אומרת, למה? למה הוא לא בא? הוא לא בא לישיבות ראשי האופוזיציה. מה, הוא חתך לימין? אני לא יודעת מה הוא, כי הוא גם לא בקואליציה. אבל אז רגע, תרשמי מה הוא אומר. אביגדור ליברמן אומר ככה. מצער מאוד שדווקא בהצבעה על הדחתו של תומך הטרור עופר כסיף מהכנסת, החליטו יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד, שר הביטחון לשעבר בני גנץ, והרמטכ"ל לשעבר לעמוד לצידו של כסיף ולא לצידם של חיילי צה"ל. מה הקשר, באמת אני שואלת, בין זה שלא הצבענו על כסיף לחיילי צה"ל? הוא נותן לי טיפים על חיילי צה"ל? כן. באמת, כאילו, אני לא צריכה את הטיפים שלו, ואני לא צריכה את הטובות שלו. אני עשיתי את האירוע הזה אך ורק בגלל המלצות הייעוץ המשפטי, ואך ורק שאני מבינה גם בעולם המשפט, וזה לא עומד בתמיכה במאבק מזוין. לא, אין שום קשר, ושלהפסיק עם הפופוליזם, והשיח הרדום. עוד אחת. לא, באמת. תעבור קדימה, בבקשה, אני לא מתייחסת לזה בכלל. אפשר... מילא לליברמן, מה הקשר? הוא רוצה לתת לי טיפים? וואלה, שיבוא איתי לשיקום בתל השומר, שיבוא איתי לשיבות. הוא נותן לי טיפים על חיילים, אני לא צריכה את הטיפים שלו. אני לא פחות ציונית, לא פחות פטריוטית ממנו, אבל אני אדם שמבין קצת בשכל והיגיון. ואמרתי לפורר, סליחה, מ-day one, אין לך 90, בטח בשבועיים האחרונים, הם התעקשו לעשות עלינו סיבוב. פעם ראשונה שחוק ההדחה עולה לכנסת, נגמר בצורה כזאת עלובה. עבר איזשהו... יכול להתלונן רק לעצמו. לסגירת פינת יש עתיד וישראל ביתנו, עבר איזה חתול שחור בין לפיד לגמרי? מה פתאום? להפך, אני מסתדרת מצוין עם פורר, הוא פשוט לא בא. את לא מכירה שהיה... לא בא, זה קורה משהו. לא מכירה שהיה איזשהו אירוע בין... כן, באמת, הם היו בני הברית הצמודים ביותר. אני לא מתערבת במה שקורה בזוגיות של אחרים. ביני לבין פורר, שני יותר מציאות, יש לנו שיח פתוח, באמת משתף, ואני גם, הוא לא מגיע, אמנם כמו שאמרתי לכם, אבל יש לי קשר רצוף איתו, ויש הרבה דברים שאנחנו עושים ביחד, ואין לי שום בעיה. אני אמרתי לו, זה לא עומד בעילת החוק. אוקיי. טוב, אתה יודע מה, הכי גרוע, שאתה אמור להיות שופט, וברגע שהגעת למשפט, אתה כבר יודע מה. עם הדעה מראש, יש להגידו לך שגם חלק משופטי בגץ וחלק מהסוגיות מגיעים החלטה מהבית. רגע. בוא נתקדם רגע עם חוק הגיוס. היום יושב ראש המפלגה שלך הציג את חוק הגיוס בישיבת סיעת יש עתיד כאן בכנסת. זה נגיד חשוב יותר. חשוב, אבל אין לו סיכוי. כלומר, זה גם מהלך שהוא פופוליסטי, לא? בסדר, אנחנו ביש עתיד, או אפילו דברים שאני הגעתי ליש עתיד, הובלנו את הנושא הזה. סבבה, לגמרי, את צודקת לגמרי. אנחנו צריכים להציג אלטרנטיבה. אתה יודע מה? כל הזמן שבאים ואומרים לנו, אתם תמיד נגד, נגד, נגד. אנחנו באנו והצגנו אלטרנטיבה. אמיתית של חוק שוויון, שבאמת רלוונטי לכולם. תגבשו לו רוב, תגבשו לו הסכמה. בוודאי, אבל היום רק הנחנו את זה. אין לי ספק שאני צריך לעבוד על זה. פשוט מישהו יחבור עכשיו לאופוזיציה, ליאיר לפיד, כדי להביא את ההצעה. קחו את ההצעה. פה טלי גוטליב כן רלוונטית לך פתאום. אגב, כן, היא גם אמרה את זה. שמה? שהיא לא מוכנה לחוק הקיים. נכנסה בחרדים בשלושת אלפים. כן, אבל בסדר, כבר שמעתי, היה עוד כמה פעמים ובסוף היא הצביעה. אני רוצה שנספיק לסיום עוד סוגיה אחת, כמי שהייתה יושבת ראש הוועדה לביטחון פנים, ביטחון לאומי היום, האירוע של הר הבית. את לא מתחברת במידה מעל הדברים שבן גביר אומר, שאנחנו צריכים להפסיק לפחד מההתראות של השב"כ ושל מערכת הביטחון. מה זה לפחד מההתראות של השב"כ? לא, הוא מדבר על קונספציה. מאיפה אני אתחיל? הוא מדבר על קונספציה. הקונספציה? הוא אומר, ראינו את הקונספציה של... אז בוא ניתן לך... הערכות של גורמי הביטחון לא שוות הרבה. כן, כן. לא שוות הרבה. כן, אני מנסה את פרפרז על הדברים. בוא ניתן לו לנהל את כל המדינה, נגיד לשב"כ, למוסד, לכולם להתקפל,
אוקיי? תן לו. אגב, חשוב להזכיר פה משהו. אין מדינה. אתה יכול לקפל, כן? אתה יכול לקפל. עכשיו, בוא נגיד עכשיו בצורה מאוד רצינית. אני הייתי יו"ר הוועדה לביטחון פנים, ועברתי רמדאן בתקופה מתוחה, אוקיי? ועם זאת, הנה אני אומרת לך, היו בכניסה לשער שכם, היו דוכנים שמכרו דברים, כי בסוף זה גם חג, כן? שוברים צום. אפשר לנהל הרמדאן אחרת, אני מזכיר לכם שזה אחרי שומר חומות, גם בתקופה מאוד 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 רגישה. אבל כשאתה שם מגבלות ומתעלם מכל ההמלצות של גורמי הביטחון, זה יכול להתפוצץ עלינו. תבינו, זה יעלה בחיי אדם. ההתנהלות הפושעת שלו. אבל אם לצורך העניין כן יהיה אירוע של חגיגות חמאסיות בהר הבית. בגלל חמאס על הר הבית. תגיד לי, אני אצלנו, בממשלה שלנו, רגע, אם... המשטרת ירושלים פרצה להר הבית. אני יודעת מה זה. ואין בעיה לפרוץ. אבל אתם יודעים על מה הוא רצה לפרוץ? על מה? על מה? שמעתם את זה? שאם יהיה קריאות עדות. בואו, תקשיבו, זה מקום קדוש. הכי קדוש ליהודים, בוודאי קדוש גם למוסלמים. צריך לנהל אותו במקצועיות וברגישות. מה שהוא עושה, הוא חושב שהוא יודע הכל, ויש לי חדשות בשבילו. כלומר, נכון להכיל דגלי חמאס וקריאות למוחמד דף. נכון להקשיב לגורמי הביטחון שמכירים את ההר, שימשיכו לנהל את ההר גם אחרי שהוא יהיה שר לביטחון לאומי. בואו נקווה שזה יהיה כמה שיותר קרוב. חברת הכנסת מירב בן ארי, יש עתיד, תודה על הדברים. תודה רבה. שורות טובות. טוב, עכשיו למחאה נגד נתניהו והממשלה במסיבת העיתונאים שקיים במוצאי שבת. התייחס נתניהו לקמפיין שלטי החוצות שפורסם נגדו. בואו נשמע קטע מהדברים. אתם עיתונאים שאמורים לחקור דברים. אני שם לב, אפרופו אחדות ופילוג, אני שם לב שיש מודעות ענק, מודעות ענק, באיילון, ברחבי הארץ. אני רואה פרסומים באינטרנט, אני רואה פרסומים בכל הכלים, הדיגיטליים ואחרים, בשווי של מיליוני, אני חושב עשרות מיליוני דולרים. ואני רוצה לשאול, לא חשבתם לחקור את זה? אם היו באים עם עשרות מיליוני דולרים למודעות תמיכה בי, בראש הממשלה, אתם לא חושבים שהייתם פותחים את המהדורות? לא הייתם עושים תוכניות תחקיר מיוחדות לדבר הזה? אנחנו רוצים לומר בעניין הזה ערב טוב לסגן אלוף במילואים אייל יפה, ממובילי מחאת לוחמי כיפור 73. שלום, אייל. שלום, שלום, ערב טוב לכם ולעם ישראל. אז אנחנו רוצים להרים את הכפפה שביקש נתניהו לחקור ולשאול אותך, מאיפה יש לכם עשרות מיליוני דולרים לקמפיין נגד נתניהו? תראו, מעניין אותי מאיפה יש ראש ממשלה כזה שמדבר בעת מלחמה, במקום על חטופים, במקום על מלחמה, במקום על חזיתות, במקום על ביטחון של מפונים וסיוע למפונים, הוא מדבר על חבורה של לוחמי כיפור 73, בני 70 פלוס, שנלחמים, נאבקים על דמותה של המדינה מינואר 23. על זה מדבר ראש ממשלת ישראל. טוב, זה פשוט... הוא יגיד לך שזה נאמר בשולי הדברים, בסוף מסיבת העיתונאים, אחרי שהוא התייחס לכל הסוגיות האחרות, אני מסכים שזה איזוטרי לחלוטין לעומת סוגיות אחרות, ובכל זאת אנחנו רוצים להחזיר אותך לשאלה של הקמפיין עצמו. יש כאן איזשהו מימון, יש איזשהם כוחות אחרים, בינלאומיים, שמנסים פה להשפיע דרך הקמפיין הזה שלכם? ממש לא. אנחנו, כפי שאמרתי, התחלנו בינואר 23, אספנו שקל לשקל, וכך אנחנו עושים לאורך כל הדרך. אנחנו עברנו את גיל ה-71, 70, 70 פלוס, 80. חברים מאיתנו, חברים שלנו, כולם לוחמי כיפור, פצועים שנלחמו בחזיתות, ואיבדנו אלפי לוחמים במלחמה הנוראית ההיא, במחדל ההוא שהיה אז. ואנחנו החלטנו אז שאנחנו יוצאים לדרך עם מגילת העצמאות, ובאים ומגייסים את החברים שלנו בארץ, בעיקר בארץ, אבל גם את הישראלים לצערי שנמצאים בעולם, וגייסנו בגיוס סמונים מיליוני שקלים עבור ביצוע כזה שמביא את ראש הממשלה שלנו להבנה שהוא הראש והוא השם. לצערי הרב, ראש הממשלה הזה לא מבין את זה. ואני מבחינתי והחבורה שלי מוכנים להוריד את הקמפיין הזה מחר בבוקר. אגב, מה אתם בעצם, כן, אייל יפה, מה בעצם אתם רוצים? מה המסר שלכם במסגרת אותה תנועת לוחמי כיפור? אנחנו רוצים אחדות בעם, אנחנו רוצים הסכמה רחבה,
על מועד לבחירות, עוד השנה, עוד בחודשים הקרובים, ולכן אנחנו אומרים בחירות מיד, בהסכמה מלאה בין כל חלקי הבית, בין כל חלקי הכנסת, ואת זה מה שאנחנו דורשים. אבל יותר מכך, אנחנו דורשים מראש הממשלה שיתעסק בדברים האמיתיים, בליבה של מדינת ישראל, שתהיה פה מנהיגות, תהיה פה משילות ויתפלו פה באזרחים. מה שראש הממשלה הזה לא עושה לאורך כל הדרך, אני כבר לא מדבר על הביזיון הזה שהוא מימן את החמאס, וסייע לממן את החמאס, עם כספים, עם מיליארדים מקטר, ואונרה קיבלו כספים, והוא המליץ שאונרה יביאו כספים לרצועה. זה ביזיון בלתי רגיל. ולכן נגד זה אנחנו הולכים. ראש הממשלה היום מתעסק איתנו עם גיוס המונים, שעם ישראל הנהדר תורם את השקלים הבודדים שיש לו, כדי שאנחנו נוביל את המהלך הזה לבחירות בהקדם. אני רוצה להציע כאן תזה אחרת לכל האירוע הזה של השאלה של נתניהו. זה לא שזה מטריד אותו או כואב לו, הוא פשוט ידע שברגע שהוא ידבר על זה, זה יצית את הקמפיין הזה ויתרמו לקמפיין הזה עוד הרבה מאוד כסף, וזה אכן מה שקרה. כי נתניהו רוצה שיתקפו אותו, כי נתניהו מכיר את הסנטימנט הציבורי של רבים ממצביעיו, שכשהוא מותקף הם חוזרים להגן עליו. ולכן הוא רצה לשפוך דלק וכסף לתוך הקמפיין הזה שלכם, ובעצם אתם משחקים לו לידיים. מה דעתך? אני א' חושב שיש לא מעט היגיון במה שאתה אומר, ואנחנו שוקלים את הדברים בכובד ראש. אוקיי. ולמרות הדברים שאתה אומר, ולמרות הדברים שאתה אומר, אנחנו חושבים שראש הממשלה הזה חייב להסתכל במראה ולהבין שכראש ממשלה וכמי שעומד בהובלת מדינת ישראל בהגדרתו, לא בהגדרתי, כי מבחינתי אין לו שום תפקיד בממשלה הזאת. היום הוא מובל על ידי בן גביר וסמוטריץ' ואחרים, ואין לו שום תפקיד בהובלה לצערי הרב. ואנחנו נמצאים תחת מעטה של בעיות קשות מאוד של ביטחון, של ניהול אזרחי ראוי. האזרחים לא מקבלים שירותים, לא מקבלים פתרונות, אנחנו רואים כל יום בעיות חדשות צצות, ולכן אין לנו ברירה, אלא להבהיר לו, הבהר טוב מאוד, שראש הממשלה חייב לקחת אחריות קודם כל, אחריות אמיתית, צריכה להיות לו אחריות מתוקף תפקידו, והוא לא יודע את זה. אני מחפש מנהיג, אני מחפש מנהיג שינהיג אותי, שינהיג אותנו, את לוחמי כיפור ואת עם ישראל. ולצערי, אנחנו לא מוצאים את זה בראש הממשלה הזה. ראש הממשלה הזה מבזה את המקום שבו הוא יושב, מבזה את הבית, את הכנסת, והחברים, חברי הכנסת סביבו, חייבים להבין את זה. כי הם ידבק בהם, הדבר הנורא הזה, שדבק בראש הממשלה הזה, ידבק גם בהם. עכשיו, אייל, כן. זה לא ישתנה, אז אנחנו נגיע לחורבן הבית בפעם השלישית, וזה יהיה נורא והיום. אז ממש לסיום, משהו ככה אישי שמעניין אותי. קודם כל, פרסמתם הבוקר הודעה שבעקבות הקמפיין של נתניהו, הצלחתם לגייס בתוך 24 שעות כ-750 אלף שקל, אז אתה יודע, בסוף זה מזין אחד לשני, משרת שני הצדדים נהנים מהאירוע הזה, אבל לשאול אותך ברמה האישית, הרי אתם לוחמים, פעילי התנועה הזאת, הם כולם לוחמי או בוגרי מלחמת יום כיפורים, 73. יש גם פעילים צעירים בתנועה, או שכולכם הם חייבים להיות עם הטיקט של לוחמי 73? לא, אנחנו יצאנו א', שאלה נהדרת, ותודה לך על השאלה, ואתה רואה מאחוריי, בכתובת כתוב ביחד עם לוחמי כיפור 73. הצטרפו אלינו מאות ואלפים של צעירים, לוחמים שלוחמים עכשיו בחזית, יוצאים מהחזית ומצטרפים אלינו ועוזרים לנו המון, גם בפעילות אמיתית בשטח וגם במימון, למרות שמצבם הכספי הוא לא טוב. ואני מאוד מאוד מקווה שחוק הביזה, חוק התקציב שעכשיו מובל בכנסת, וחוק הגיוס שהולך להיות מובל בכנסת בשבוע הבא, ידע וידעו חברי הכנסת שהם פוגעים, ממשיכים לפגוע בעם שלנו בצורה נוראית. אנחנו נלחם גם בזה וגם בזה, ונמשיך במאבק על דמותה של ישראל ביחד עם מגילת העצמאות. סגן אלוף כי מבחינתנו מגילת העצמאות היא הדגל, היא עמוד האש והאשן שמוביל אותנו, כפי שהוביל אותנו לאורך כל הדורות.
התפיסה היהודית הערכית המוסרית. סגן אלוף במילואים אייל יפה, ממובילי מחאת לוחמי כיפור 73, תודה על הדברים האלה. מוזמנים להצטרף אלינו למסע, אז אנחנו מוזמנים את כולם. תודה רבה. כל שקל יושקע במדינת ישראל. אגב, קרני, בהקשר של יום כיפור, באיזושהי עבודה שאני עושה עכשיו בלימודים, הייתי צריך לחזור לסיכומים בעצם של דוח של הוועדה, של ועדת החקירה של אחרי כיפור, כן. ומדהים כמה דברים משם אהרון חליב רק היה צריך לקרוא וליישם ולוודא שהם קוראים בחיים שלו. והרבה דברים היו נמנעים. כמה דברים אלי חזרו על עצמם, זה פשוט לא להאמין, אז זה האנקדוטה ההיסטורית. טוב, זה תמיד מעניין. אנחנו סיימנו את החלק המרכזי של תא הכתבים, יישארו איתנו מיד המוסף היומי, ננסה להבין מה קורה בבית הדין באג, שדן בסוגיית הכיבוש. וההשלכות שלו, נהיה גם עם הנתונים הכלכליים האגומים שמתפרסמים היום, והקיצוץ במשרדי הממשלה בעקבות עיכוב, אישור התקציב, אתם הולכים לשום מקום, אנחנו מתחילים.